דבר ראשון, כדי להתחבר למערכת, בעצם למיני PC שלנו, עלינו לזהות מה הכתובת שאותה הוא קיבל מהראוטר. ישנם כמה דרכים. אחת הפונקציות זה להשתמש בתוכנה פינג לפי המדריך הכתוב. במקרה הזה אני משתמש בתוכנה הזאתי, שסורקת כתובות IP ברשת שלי. והדרך נוספת זה בעצם להתחבר לתוך הראוטר שלנו ולראות איזה ציודים בעצם נמצאים ברשת ומה הכתובת של כל אחד מהם. התוכנה הזאת זה מאוד פשוט, הוא בעצם יודע מה הכתובת שלי ברשת הווי-פיי או הקווית, מה שאני מחובר באותו רגע, ואני אומר לו סקן, אני בעצם סורק עכשיו את הרשת. לצורך העניין פה אני יכול להפסיק, כי הוא כבר זיהה את סמארט הום קונטרול, שזו בעצם המערכת שלה אנחנו צריכים להתחבר, ואני יודע שהכתובת שלה 192, 168, 16. זה בעצם כל המידע שאנחנו צריכים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להיכנס עכשיו לדפדפה. אני ממליץ לעבוד עם כרום, אוקיי? ובשורת ה-URL בעצם אני מכניס את הכתובת IP, אני לא יודע, בגלל שכבר הייתי מחובר. בשורת ה-URL בעצם אני מכניס את הכתובת IP של המיני PC, מקש Enter, וברגעים האלה ממש אני מתחבר בעצם לתוך המיני PC שלנו. כשהמוצר החדש יש משתמש והסיסמה admin, אוקיי? אתם יכולים לראות, אני אפילו אעשה copy ו-paste, בעצם אעשה take it back, ואני מתחבר למערכת.